רבותיי, לראות את כל האופציות, כל מה שאתה עושה בחיים שלך, בין אם זה דברי תורה, דברים שנוגעים לרוחניות, גשמיות. אני לפעמים מדבר עם אנשים, אני יכול להשתגע. אני יושב מהצד, ואני מבין עד כמה אני לא בסדר. אני דרכו רואה אותי. מה אני מתכוון? הוא נותן לך פתרונות של דברים שהוא הולך לעשות. אתה מסתכל על הצד, אתה אומר, תגיד לי, הוא משוגע? בבן אדם הזה נורמלי? תגיד לי, אתה מבין את התוצאות של המעשים שלך? אני אספר לכם עוד פעם מה היה פעם. פעם ישבתי פה עם מישהו אחד, ברוך השם, היו בעל תשובה גדול, חזר פה בתשובה. בן אדם הזה היה טורף על כל הראש. הוא היה, אנשים היו פחדים ממנו פחד מוות. ובאמת היה סיבה ממה לפחד ממנו. קילר, אתם יודעים מה זה קילר? טורף על כל המוח. יום אחד הוא בא אליי, תשמעו, הוא שואל את הרב שאלה, תקשיבו טוב, מה הוא אומר לי? הוא יושב איתי פה בחוץ אחרי השיעור יום חמישי. עוד הרב, אני החלטתי. וואה, החלטת? מה החלטת? מה אתה רוצה, לא, קבלת עצמך גרביונים? מה קיבלת? כיסוי ראש? מה החלטת? אומר, אני החלטתי, אני חייב לשמור על כבוד המשפחה, על כבוד ההורים שלי. אשתי פגעה בהורים שלי היום, אני הולך היום בלילה, הוא אומר לשחוט, הוא הולך לשחוט את אשתו, וכשהוא אומר, הוא ברוך אומר ועושה, הוא לא מדבר. מדבר אתכם על אחד שהוא אומר, הוא רג. אני הולך לשחוט אותה, ואת הילדים, וזהו. כאילו, מה אתה מצפה שרב להגיד לך? וואלה, תגיד השם יחוד, בעזרת השם, והרי אני מוכן למחות את זכר עמלק, והיא נועם השם אלוקינו עלינו. אתה סתום. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, אתה רציני? אומר לי, כן, לחלוטין. אמרתי לו, למה אתה רוצה לעשות את זה? הוא פגע באבא שלי. מי ידבר על אבא שלי? מי ידבר על אמא שלי? אמרתי לו, וואה, קודם כל, להצדיע לך על הכיבוד הורים שלך. אבל בוא נלך לצד מה שאתה חושב. אתה מציל את כבוד עורך, אומר לי כן. אמר לו, בוא נחשוב ביחד. מחר בבוקר, חלילה, אבא שלך קם, רואה, הבן שלו רצח את הקלה שלו, את הקלה של האבא, זאת אומרת, את אשתו של הבן שלו, ורצח את שני הילדים שלו. מה זה אבא שלך נהיה מאושר? הלאה, הוא קטל אותם, מגיע להם, הוא שמר על כבודי. כן או לא? אבא שלך יעיז להציץ את הראש שלו לרחוב? איזה פרצוף יש לאבא שלך? זה הבן שלך שרצח? מה עשו לאבא שלך? בית, אבא שלך רואה את הבן שלך עכשיו נכנס 20, 30, 40 שנה לכלא. אבא שלך יהיה מאושר, אמא שלך תהיה מאושרת? מה הם מעדיפים? שכל יום יקללו אותם מהבוקר עד הלילה וזה לא יקרה. וואלה, איך לא חשבתי על זה? וואו, וואלה, אתה לי... תגידו, כאילו מה אמרתי לו? זה סברה של המרשה. מה אמרתי? כאילו מה, זה לא מתבקש. אלא מה? יש לו מסך מול העיניים, ועכשיו לא רואה כלום. הוא רואה את העצבים שלו, הוא חושב, הוא משקר את עצמו, זה מה שאני הכי אוהב. אתה משקר את עצמך כאילו אתה דואג לכבוד עורך, והאמת רבותיי, מה עומד מאחורי זה? הכבוד שלך המסריח, תסלחו לי על הביטוי, עומד כאן לא כבוד של אבא שלך ולא של אמא שלך. אתה פשוט, איך יזה לדבר על אבא שלי? לא על אבא שלך, על אבא שלי! שלי! הוא פגע בכבוד שלי, לא באבא, אבא לא מעניין אותך! שלי! באמא שלי! אבל שנתתי לו להבין שהוא מבלבל את המוח, יו! אתה מבין? הוא לא שם לב, אתה מבינים? זה לא מרוע. הוא לא שם לב שהוא שקר את עצמו. ואני גילי, התפתחתי לזה. וואלה, לא מאמין. איך הייתי כזה דפוק? לא, היית דפוק, נשארת דפוק, ואתה יותר דפוק משניצל קוראים לזה היום. יודע מה זה? אתה לא נורמלי. להרוג אישה וילדים? עד כדי כך, מה זה? מה זה? לאן הגעת? כאילו, לאן הלכת? מטורף!